אח שלי יקר, עברו כבר למעלה מ-25 שנים מאז שחזרת בתשובה, ואין בינינו קשר. אבא ואימא עברו את גיל 75, מכרו את הבית שנולדנו וגדלנו בו, ואני מרגישה קצת עבודה. אני רוצה להכיר אותך היום. כאשר נולדת הייתי בת 6, ואני רק זוכרת שאהבתי להדליק ולחבות לך את האור בחדר במהירות, ואחר כך, הזיכרון הבא שלי הוא אתה מנגן הרבה בפסנתר, ואימא נורא גאה בבן שלה הפסנתרן. הדבר הבא שאני זוכר זה שאתה מתחיל להישמע ולהראות כמו יהודי מאמין. אני לבד היום. הבדידות קשה. אם נצליח ליצור קשר, אולי נעשה לנו משפחה מחדש. אולי נוכל להיות אחים עם אהבה ללא תנאי. ככתוב, אהבה שאינה תלויה בדבר. מחכה לשמוע ממך, יולי.